ההיסטוריון הגרמני המפורסם סבסטיאן הפטר כתב ביוגרפיה שלמה על היטלר המחשב, והשם של הספר החידה האיומה ופשרה. החידה האיומה ופשרה. וישאל השואל, מה כאן החידה? מה החידה המיוחדת? אז אני אציג את זה רק בכמה מילים. הנושא שהיום אנחנו נתמודד איתו הוא גישה חדשה להבין כמה קשיים היסטוריים שיש כאן, והבנה מזווית ראייה חדשה. הוא כותב ככה, בנעוריו הוא היה מן הכושלים, לא סיים את לימודיו בבית ספר ריאלי, היטלר. נכשל בבחינות הכניסה לאקדמיה לאומנות. למן השנה ה-18 ועד לשנת ה-20 לחייו בילה את ימיו בווינה, אחר כך במינכן, בלא מקצוע, בלא שאיפה למקצוע. התקיים קיום של מקבל קצבה צעיר ואיש בוהמה, דמי אבטלה מה שקורה. קצבת היתום שלו ופדיונו מתמונות שהצליח למכור מזמן לזמן פרנסו אותו בדוחק. שפרצה מלחמת העולם הראשונה ל-1914 התנדב לקורפוס הבווארי. עכשיו היו 4 שנות שירות בחזית, אבל בהיעדר סגולות מנהיגות לא עלה למעלה בדרגת טוראי. זאת אומרת, לא קיבלו אותו לקורס מקים בגלל שהוא חסר כושר מנהיגות. אחרי המלחמה שסופה עבר עליו ביותו פגוע גז. אתם יודעים, מלחמת הרמלם הראשונה השתמשו בגזים והוא נפגע מגזים. אז הוא שכב בבית חולים צבאי בגרמניה. גם עכשיו לא היו לו סיכויים לשום עבודה ולא חיפש, והוא כבר בן 30. בגיל זה הצטרף ב-1919 למפלגה ימנית קיצוני קטנה. היטלר חי מ-20 באפריל 1889 עד 30 באפריל 1945. היינו, 56 שנה בדיוק. פחות מאורך חייו הנורמלי של אדם. דומה שבין 30 השנים הראשונות ובין 26 השנים שלכם רובץ ניגוד אין פשר. אלה שני בני אדם שונים. 30 שנה לא יוצלח אלמוני, אין עבודה, אין פרנסה, אין עיסוק, אין כלום. איזה אדם אנונימי חסר אמביציה. אחר כך, כמעט מיד, מנהיג פוליטי מקומי, אדם שכל מדינות העולם סובבות עליו, כיצד ליישב סתירה זו. והוא כאן מסביר, אנחנו לא מכירים עוד אדם בהיסטוריה, שעבר מכיתוב לכיתוב, מאפס מוחלט לפירר. והוא ממשיך עוד הרבה דברים. המשרה הפוליטית הראשונה ששימש בה מעודו הייתה משרת קנצלר של הרייך. רבותיי, כל אישיות פוליטית תקראו עכשיו, הוא מתחיל חבר עירייה, סגן ראש עיר, ראש עיר, עוזר פרלמנטרי, ככה מתקדם, מתקדם, צעד, צעד. אין מצב שאדם פתאום נהיה ראש ממשלה. המינוי הראשון, המשכורת הראשונה בחיים שלו, היה קנצלר, ראש ממשלת גרמניה. איפה נשמע כדבר הזה? ומנקודה מקצועית, הוא היה קנצלר מאוד מוזר. לא היו בכלל ישיבות ממשלה מסודרות, פתאום באה לו, הייתה ישיבה, לא באה לו, אין, ומשנת 1938 לא הייתה אף ישיבת ממשלה עד 45. מלחמות, קטסטרופות, כל העולם זז, והוא מגיע למשרד בסביבות 12 או 2, יושב שעה שעתיים הולך, מי ניהל את הכל?
לא ישמטה, לא כלום. כמו כל ההתנהגות היא מאוד מאוד מוזרה. לא היו לה אף פעם חברים, לא הייתה לה אף פעם אישה, לא היו ילדים. בכלל משהו מוזר בכל מימד שהוא. והוא משווה אותו, בוא נגיד, לשליטים, דיקטטורים אחרים, סטלין, מאו, נפוליאון, בכלל לא דומה. והיו אנשים רגילים, עם אישה, עם משפחה, עם חברים, כלום. וזה דבר מאוד מאוד מוזר. הוא נותן עוד הרבה הרבה דברים, שכל אחד מהם מוסיף עוד ועוד לסימני שאלה. למנה שאלה. אז איך בן אדם הזה קם? איך? אף אחד לא יכול להבין את זה. קם ושולט בכל העולם. ואם הזמן היה מספיק לי, הייתי מראה לכם שגם בהתקדמות הפוליטית, לפני שהוא נבחר ב-33, המפלגה שלו כמעט נעלמה. כמעט הגיעה לאפס. ופתאום היא זינקה. אף אחד, אף אחד, ויש הרבה ביוגרפיות, תראו רק ספר כזה, 1000 עמוד, גם פרופסור גדול, איין קרשו, כתב רק זה ביוגרפיה על היטלר. והרבה ספרים יש, אני לא הבאתי הרבה. ואף אחד לא יכול לתת הסבר איך הדברים בכלל התרחשו. יש ספר מעניין, שנקרא שיחות עם היטלר. הספר הזה כתב בן אדם בשם הרמן ראושינג, גרמני, שהיה חבר של היטלר בתחילת דרכו, חבר המפלגה הנאצית, ולאחר מכן הוא פרש, והוא ברח מגרמניה, כדי שלא יחסלו אותו, הוא ברח לאנגליה, לשם הנאצים לא הגיע. הספר שלו פורסם בשנת 1940, והוא תורגם לעברית ופורסם בישראל בשנת 1941, כלומר לפני שנודע את כל הדברים. אגב, מאז הוא לא יצא פעם שנייה, אין להשיג את הספר. אין להשיג אותו. בחנויות של ספרים משומשים זה עולה הון תועפות. מאז זה לא הודפס פעם שנייה. דבר מאוד מעניין. הוא נהיה מתנגד חריף מאוד של היטלר, והוא כותב כל מיני דברים קשים. אנחנו ניגע בחלק מהם. אגב, בספרים של היסטוריון עם רשימים אחרים, אין את ההיבט הזה. לכן אמרתי שעכשיו נרגיש זווית ראייה חדשה. מכיוון שזאת גישה שהם לא אוהבים אותה בהיסטוריה של הממסד. ותבינו תקב למה. הוא כותב, כחבר קרוב, כאדם שבדק את העובדות, שהיטלר התעסק הרבה בכשפים, בכשפים, עם מגידי עתידות וכל מיני צורות, אם אתם יודעים, של מיסטיקה. לזה קוראים מגיה שחורה. יש דבר שנקרא מגיה שחורה, אלה כוחות טומאה מאוד מאוד חריפים. מאוד מאוד חזקים. הוא התעסק עם הדברים האלה. ראושין כותב, אני אקריא לכם, יום אחד בשעה שנדמה כי רוח של גילוי לב נחה על היטלר, פנתה אליו אישה נבונה מחוג מקרב, בלשון הזרה, מנהיג שלי, אלא תיתן ידך למגיה השחורה, עוד היום פתוחות השתיים לפניך, הלבנה והשחורה. אבל אם תבחר פעם אחת במגיה השחורה, היא לא תסיר לעולם את ידה מעל גורלך. אלא תבחר בניצחונות המהירים והקלים. לפניך פתוח השלטון על מלכות הרוחות הטהורים. אלא תיתן ליצורים הכפותים לאדמה להסיר אותך מדרכך הנכונה. הם יגזלו את כוח היצירה ממך. ישימו אותו לאל,
אותה אישה נבונה הביאה על פי דרכה את הדברים שהרגיש כל איש שבא במגע עם היטלר. היטלר הסגיר עצמו בידי כוחות אשר סחפו אותו אימם. כוחות של אלימות, אפלה הרסדית, ועודו סבור כי חופש הבחירה בידו, כבר כפות היה מכבר לשלטונו של כישוף, שאפשר לתארו בפועל ממש, ולא כדרך משל כמה גסטנית. במקום שנזכה לראות אדם העולה ונעשה בהיר וחופשי יותר, ראינו יצור שרוח תזזית נכנסה בו, והיא משתלטת עליו יותר ויותר. משועבד יותר, נטול עונים יותר, נופל כשלל לכוחות חשוכים המשתלטים עליו ואינם מרפים ממנו עוד. האמנם הייתה הברירה בידו של היטלר ללכת בדרך אחרת? רבים מאיתנו שהכירו האמינו בכך. רבים קיוו עוד לתמורה, אף בשעה שהדבר הזה כבר היה מוכן. ציטטתי לכם קטע שלם מדבריו של ראושיק, שהכיר אותו, שחי אותו. אני לא יודע אם מישהו מכם ראה פעם, והיום אפשר לראות את הכל. את היטלר נועם, לפני מאות אלפים איש. הנאום שלו דומה יותר לנביחה, מאשר לדיבור. ואני יודע ומבין נאומים גם בגרמנית. לנביחה. אם אתם תסתכלו בהמונים, באנשים, אתם נראו ציבור מאופנת. מאופנת. אנשים עומדים כמו מאופנתים, שעות. ואם תתבונו טוב עליו, תראו גם כן תופעה מאוד מאוד מוזרה. הוא כמו אדם שנשלט, לא אדם ששולט, אלא אדם שנשלט. זה כל אחד יכול לראות. עד היום יש את הסרטים, את הסרטות, מתוך הנאומים שלו. והוא כותב ראושינג, היטלר אינו דיקטטור. הוא מסר עצמו בידי כוחות אשר מאחוריו המניעים אותו, לפעמים גם בניגוד להכרתו. התיאור הזה הוא מכונה ברמה פסיכולוגית, פסיכיאטרית, נכפה. יש מצב שאדם נכפה. נכפה על ידי גורם זר, מבחינה נפשית פנימית. הכוח הזה יכול להיות חיצוני ויכול להיות פנימי. אולי שמעתם פעם את הביטויים דיבוק, מציאות שנכנסת נשמה של בן אדם אחד לתוך אדם אחר. קודם. אבל יש דברים בעוצמות שונות, כמו כל דבר. כמו במחלת גוף, שאנחנו יודעים שנכנס איזה חדק, איזה וירוס, ושוב, יש חלש, יש חזק, אותו דבר גם ברמה הרוחנית. זה יכול להיות רוח, זה יכול להיות שד, זה יכול להיות דיבוק, רוח שהיה בן אדם בעבר איזה רשע גדול, וכיוצא בדבר. גם האנשים בסביבה שלו, הם הרגישו שהוא לא בן אדם רגיל. הם הרגישו את זה. לכן נתתי לכם את התיאור שמתחילת דרכו פתאום מתחילים לכנות פירר. קיסר כבר לא היה, אבל זה הרבה יותר. אחד הדברים מפלים, רבותיי. לא הייתה מדינה בהיסטוריה האנושית שרמת התרבות, מה אני קורא תרבות? עיתונות, תיאטרון, שירה, כל מה שאתם רוצים. שרמת המדע, מה זה מדע? פיזיקה, מתמטיקה, ביולוגיה, הכל, הייתה ברמה כל כך גבוהה, כמו גרמניה במלחמת העולם הראשונה לשנייה. באותה תקופה שהיטלר עולה לשלטון, שהיטלר שולט. זאת לא מדינה באפריקה או בעולם השלישי או באיזה מקום נידח. זו אותה מדינה. זו אותה מדינה. ואותם אנשים לוקחים כראש ממשלה אדם חסר השכלה לחלוטין. לא הייתה מציאות כזאת בעולם. ודאי לא בגרמניה.
מקום רווי דוקטורים ופרופסורים. איך זה? ואותם חוגים של אינטליגנציה כבר היו מעריצים עיוורים שלו. איך זה? ב' ממתי שהוא עלה לשלטון לא היו בחירות? משנת 33 עד 45, 12 שנה שהוא בשלטון, אין פעם אחת בחירות. איך הוא שלט? משאלי עם. הוא זכה לאהדה יותר גדולה מאשר המפלגה הנאצית. כל מה שהוא רצה, הוא העמיד למשאליו והוא זכה. כלומר, האנשים נהו אחריו בצורה עיוורת. איך זה? במדינה כל כך תרבותית, לא דאגים שיהיו בחירות? איך זה? כל החבורה שלו, גבלס, הימלר, ועוד שמות אולי שאתם מכירים או לא מכירים, גם הם היו אספסוף כולם. כל ראשי הגסטאפו, האסס, אנשים בורים חסרי השכלה, שהוא הכיר אותם אי שם במרתפי בירה שהוא היה. הוא מעולם לא יושב עם אנשים ודיבר. מעולם. הוא חיפש לו כמה נהגים, כמה, לא יודע מה, שהוא ישב ונעם לפניהם ככה בכל מיני פורומים, אבל מעולם לא. איך זה עבד? איך זה עבד? ניהל צבא עצום, בלי כל הכשרה מקצועית. והוא כפה את דעתו על הגנרלים, אנשים עם הרבה השכלה צבאית, עם הרבה ניסיון, והם נאלצו לשמוע לו. איך זה כל זה קורה? ואני יכול להציב לכם כאן שאלות רבות. מיד אחרי שהוא עלה לשלטון, הוא החליט לבצע מתות חסד של גרמנים. גרמנים קצת חלשים, קצת חולים, קצת משוגעים, בעברית לא פרודוקטיביים. והרופאים שיתפו איתם בפעולה, נתנו להם זריקה למות וזהו. נקרא מתות חסד. אחר כך זה נודע והכנסייה יצאה נגדו, והיו צריכים להפסיק את זה, אבל 70,000 איש הוא הרג, גרמנים טהורים, לא יהודים. דברים שבכלל לא היו באף מקום. ואני יכול לנקוט לכם עוד דברים רבים רבים מאוד. הוא ממשיך וכותב. ראושינג. סביר להניח כי הסביבה ראתה בו אדם הניחן בכוחות מאגיים וכוחות על-טבעיים מסוימים. בנוסף לתכונותיו האנושיות, מה שהפך אותו ביניהם למנהיג דגול ובעל חזון, שעשוי להביא לעם הגרמני עתיד חדש מול המצב הקשה שבו הייתה נתונה גרמניה באותה תקופה. המדיומים, אתם מכירים אולי את המילה מדיום, זה אדם שמתווך בין כוחות רוחניים מסוימים לבין בני אדם רגילים. המדיום אנשים רגילים שאינם מצטעים שום דבר, פתאום הם מקבלים סגולות המעלות אותם בהרבה מעל ההמון הפשוט. סגולות האלו אינם נובעות כלל מתוך אישיותו של המדיום. הן נמסרות לו מבחוץ כפויות על המדיום, בדרך זו ממש נכנס בו הילטלר כוחות, אין לה כחישם. כוחות דמיוניים עושים את האנשים כמכשירים בידיו. עמוד 223 בספר של ראושינג. פעמים רבות הייתה לי ההזדמנות לבחון את התרשמותי אני, ועליי להודות, כי בחברתו הייתי נתון לעתים קרובות לידי קסם, שרק אחרי כן יכלתי להתנער ממנו מן ההיפנוזה הזאת. אני אומר, כי ישבתי על אדון, הרגשתי שאני כמובן, לכן ציינתי את כל מה שאמרתי, ולא שהוא היה איזה גאון, עילוי, מוזיקאי, אדם כזה נחמד, תמיד יש אנשים נחמדים שטוב לשבת, אבל לא, יבש כמו קרש, כלום.
אכן איש נפלא עיניו, ככה נרגשתי פתאום. אין כל מקום לזלזל בו, לדבר עליו בלגלוג, הרי הוא בפשטות מחשף גדול. שזו כמשמעו, כל כך הרחקנו לסגת לאחור למצב הפרעות, עד כי המחשף היה למלך בתוכנו. ולא כותב את זה איזה מסתקן, איזה אדם מדת מסוימת, מכת מסוימת. רב סינג היה רחוק מכל זה. סבסטיאן נפנר, שציינתי אותו, כותב כאן בספר שלו, בעמוד 20. ידוע שיכולתו של היטלר להפוך אספות של בני אדם שונים, וככל שהוא אספות גדולות ומעורבות יותר, מוטב להמון הומוגני שהיה כחומר ביד היוצר, להשרות עליו תחילה מעין טרנס. לא מוצאים את זה אצל שום נועם, מנועמים מעולים. כן, קהל שלא מכיר אותו, לא כלום, פתאום הם באים, הוא מתחיל לדבר ומרגישים שהם, אם אתם מבינים מה זה טרנס. לא חוויה רציונלית פשוטה. ואחר כך להביאו למשהו קולקטיבי. יכולת זו לא הייתה מבוססת בעצם על אומנות דיבור. אתם יודעים מה זה אורטור? יש אדם שהוא מדבר, זהו. אני הכרתי נועמים שממש יכלת לשבת שעתיים ושלוש והם היו מדהימים. לא. שהרי נאומיו של היטלר החלו לאט למקוטעין. היו לקויים בהיעדר מבנה הגיוני. ולפעמים כמעט שלא היה בהם תוכן ברור. וכמו שאמרתי לכם, אתם יכולים לעלות לאתרים באינטרנט ולראות את הדברים. לראות את הנועם, וזה דומה יותר לנביחות. וגם ברמה של התוכן, אין כלום. מלבד אלו שמו בכל גרוני, צרוד, ניחר, הייתה זו יכולת היפנוטית. כמו שכותב ראושיג, הנה כותב סבסטיאן נפנר, שגם הוא היסטוריון גרמני שברח במלחמה מגרמניה לאנגליה, מפחד, מהיטלר. היכולת של כוח רצון מרוכז להשתלט תמיד על תת הכרה קולקטיבית כל אימת שנצבה לפניו פעולה היפנוטית זו על ההמונים הייתה נשקו הפוליטי הראשון במעלה של היטלר. וזמן רב הייתה נשקו היחיד. הראה לנו אדם חסר השכלה לחלוטין, מידע כוח רטורי, מצליח לרכז מיליונים שעומדים ככה בנאומים שלו, להצביע בשבילו במשאלי עם, והיו הרבה כאלה, מסכימים לסבול, למה? דעו לכם רבותיי, כל אותם שנים שהיה בגרמניה, העם הגרמני סבל נורא. במה? מחוסר אוכל, מחוסר בגדים, מהרוגים ופצועים בצבא. הוא הבטיח שבעתיד יהיה טוב. כי כשהוא ישתלט על כל העולם, הוא ידאג שלכל אדם, לכל פועל תהיה מכונית, וכמובן. אתם שמעתם ודאי, אולי אחדים שנשו לאושוויץ ראו, שהגרמנים יימח שמם מהאנשים לפני ששרפו אותם, הורידו את הבגדים. מה הם עשו עם הבגדים האלה? שלחו אותם לחלוקה לגרמניה, רבותיי. כי בגרמניה לא היו בגדים. האנשים הלכו את הבגדים המשומשים האלה, המרופטים של אותם אנשים. תבינו מה המצב בגרמניה. למה היום הוא יכול לסבול? ללחם נגד כל העולם. כשהם לא רואים שום תשואה ושום תמורה. על אף אחד אין תשובה.
הפרופסור איוון קרשאו, שכתב את הביוגרפיה הגדולה הזאת על היטלר, כותב ככה: לאחר שנה או שנתיים הראשונות לרודנותו, והוא עלה לשלטון כידוע לכם 1933, נטע יותר ויותר לאורח חיים שהזכיר את מנהגיו של צעיר בטלן מלינץ' במווינה. כך סיפר בעדותו אחרי המלחמה אחד מעוזריו לשעבר. היטלר היה מופיע בדרך כלל זמן קצר לפני ארוחת צהריים, אתם שומעים? תראו לראות אפילו ראש ממשלה של מדינה קטנטונת כמו ישראל, כמה קשה הוא עובד. הוא עובד באמת קשה. לא. הוא סטודנט חופשי, מגיע למשרד קצת לפני ארוחת צהריים, קורא בחיפזון כיתה עיתונות שהכין לו דיטריך, קצין העיתונות, אחרי זה מיד נכנס לארוחת צהריים, כשהוא היה באיזה עיר, אוברזלצבורג, המצב היה גרוע יותר, שם לא יוצא מחדרו לפני שתיים אחרי צהריים. ולא שהוא עובד בחדרו, שאין מי יודע מה עושה שם. ואז היה הולך לכל צהריים, את רוב השעות אחרי צהריים היה מבלה בטיולים ברגל. בכלל לא עובד עבד אדם. האימפריה הכי גדולה, המדינה הכי חזקה, מלחמות, כלום. Take it easy. ומיד אחרי ארוחה היו סרטים, יושב רואה סינמה בלש. הוא שנה לקרוא מסמכים, לפעמים הייתי מצליח לחלץ ממנו החלטות אפילו חשובים, מבלי שביקש לראות את התיקים הנוגעים בדבר, הייתה לו דעה שעניינים רבים מסתדרים מעצמם. מובן מאליו שהמדינה לא התנהלה בצורה רציונלית. יש לכם עוד עדות של העוזר האישי שלו, שבכלל הבן אדם לא בעניינים, מה שנקרא. נו, אז מי נהל את הכל? איך הכל מתנהל? אתם מבינים שיש כאן איזשהו כוח מיסטי. ציינתי לכם שבדרך כלל היסטוריונים לא אוהבים להיכנס לנישה הזאת. אבל זוהי עובדה. ואנחנו רגע לאותו ידיד שלו ראושינג, שיחות עם היטלר. יש להיטלר מצבים הקרובים לשיגעון הרדיפה, לכפילות הרוח, כפילות זה סכיזופרניה. נדודי השיניים יותר מתוצאה של מאמץ עצבים. לעתים קרובות הוא מקיץ בלילה ומשוטט חסר מנוחה הנה ונה. פתאום הוא זקוק לאור בכל מקום. כן, האדם היה מופרע לחלוטין מבחינה פסיכוטית. אדם אחד שהיה במגע קרוב ביותר אליו יום יום מסר לי את התיאור הזה, תקשיבו טוב. היטלר מתעורר פתאום בלילות מתוך צעקות אבית, הוא קורא לעזרה, הוא יושב בקצה מיטתו כבלתי מסוגל לזוז, הוא רועד מפחד, מרעיד את כל המיטה תחתיו, הוא מוציא מפיו בצריחה משפטים מבולבלים בלתי מובנים, הוא נושם חטופות דומה שהולך ונקנק. כן, התקף פסיכוטי. מוסר הידיעות האלה תיאר לי מחזה משונה אחד לפרטיו. לא הייתי מאמין לסיפור, כותב ראושינג, לולי בא ממקור זה. המחבר לא מציין את שם האיש, כי היו הורגים אותו. עם זה שסיפר לו, היו יודעים איזה אנשים הורגים אותו משם. כי את הספר הזה פרסמו עוד בחיים של היטלר, אמרתי לך, בשנת 40. כשהוא ברח לאנגליה בית אדם. וככה הוא כותב, תקשיבו. היטלר היה מתנודד בחדרו, מסתכל במבט פראי סביבו. הוא היה כאן. גנח, שפתיו היו כחולות, הזרה נגרם על פניו. פתאום התחיל להפליט מפיו מספרים, מילים מוזרות, משפטים מקוטעים חסרי, מורה אחז את האיש למשמע אוזניו, הוא השתמש בצירופי מילים מקושרים בצורה משונה, בלתי גרמניים בהחלט, אחר כך עמד דומם לגמרי, רק שפתיו נעו. נעשה לו מסאז',
הוצע לו לשתות דבר מה. שם, שם בפינה, מי זה? הוא רקע ברגליו, צעק כדרכו, נראו לו כן בחדר שום דבר יוצא, מגדר הרגיל. כן, הוא ממשיך ומתאר, ויש לנו הרבה תיאורים נוספים אצל אנשים. היטלר רצה לבנות דת חדשה. הוא יהיה האלוהים. הוא האמין בזה שהוא אלוהים בעצמו. וכמובן, מה שנקרא אלזר, סמך א', זה התרעך. וכמה פעמים הוא תדר את הכוח הזה שהכנת בו, הוא אומר, אם אתה יודע את מי אני רואה, את מי אני מרגיש, הוא רע, הוא אכזר, שאין שני לו. כל הרמזים, כל ההתנהגות משקפת את המציאות שנכנס בו עשית רע אחרא בעצמו. כלומר, הצבנו קושייה בתחילת הדרך. איך אדם חסר השכלה, חסר ידע, חסר נורמטיביות, מסוגל לפעול בצורה כל כך משונה? הנה לנו התשובה. הוא מהווה סך הכל נסע בקרבו של כוח רוחני נגטיב, שלילי, רע, סתרה אחרי שנכנס בו. הוא מוביל אותו, הוא דוחף אותו בצורה מאוד קשה, בצורה מאוד נועזת. הוא לא שולט על עצמו בשום צורה. הכל נדחף. אנחנו רואים תופעות מאוד קשות. בסוף המלחמה, שנה וחצי לפני סוף המלחמה, כל הגנרלים רבותיי דרשו לעצור את המלחמה, ראו את העסק יעבוד. רק הוא דחף. עד סוף המלחמה, הדבר היחיד שמדליק אותם את הנאצים זה להרוג יהודים. יש לנו עד היום מברקים של גנרלים שטובעים דלק בשביל הטנקים והם מקבלים תשובה, אין דלק. אבל הרכבות שהובילו את היהודים לאושוויץ היה דלק. היה דלק, איך? כלומר המטרה היחידה שאמרה בראש סולם העדיפות במשטר הנאצי הייתה הרג של היהודים. כל השאר לא תפס מקום. כל השאר לא תפס מקום. רק הרג ושנאה. דם ודמעות של כולם. ואמרו לו, תשמע, גרמניה נהרסת. אמר, לא אכפת לי. בשנה האחרונה של המלחמה, 44-45, בנות הברית ובייחוד אנגליה הפציצו את גרמניה כל הזמן ומחקו בית אחרי בית, רחוב אחרי רחוב, בערים אזרחיות. עיר אחת ברמן נמחקה לגמרי. וטל צעקתם להיטלר, תעשה הפסקת אש, לא בא בחשבון. שתשרף כל גרמניה, לא מעניין אותי. אלה דברים ידועים, איך זה? איך יכולה להיות מציאות כזאת? כשהיטלר מחליט לצאת נגד רוסיה, כל הגנרלים אמרו פה אחד צריכים לדחות את זה בתשעה חודשים. אנחנו עכשיו באמצע מלחמה קשה בצפון אפריקה, בקווקז עם אנגליה. בוא נגמור אחד אחד. ואם באמת הוא היה שומע בקולם, סביר שהוא מנצח. לא. הוא כופה את דעתו. וכאן מגיע דבר מאוד מאוד מעניין. שלדעתי לא הקדישו לו את תשומת הלב המתאימה. כל המקומות שהיטלר ניצח וכבש, זה היה רק מקומות שהיו יהודים שם. ואותם כמובן, כדבר ראשון, הוא הרג. באלף ואחת דרכים, מי באש, או מי במים, או מי בעיריות, או מי בגזים, במה לא. כל המקומות שהוא ניסה לכבוש, שלא היו יהודים, הוא נכשל. הוא נכשל. כי היה כאן מאבק של עשית רע אחרא,
זה למעשה שרו של עמלק. אתם זוכרים, הוא בא לריב עם יעקב, ויבא כי איש עמו עד הבוקר. מי זה? תראו ברש"י במקום. נכון? שרו של עשיו. כן, כאן יש לנו מאבק רוחני. היטלר הוא סך הכל מדיום. מדיום. מדיום פירושו כאילו. בשפה העסקית יש מושג שקוראים לו איש של קש, אם אתם יודעים. זה כאילו אדם קונה, כאילו מוכר. אבל זה לא. ככה גם כאן. הוא מגיל צעיר. כנראה שהוא מזרע יהודים. אבא שלו היה בן לא חוקי של משרתת שעבדה אצל יהודי. יהודי מתבולל, יהודי משכיל. ומגיל קטן הוא כבר התגלגל. התגלגל ברחובות כמו שראינו. ודבר אחד היה לו, ואת זה הוא כתב בספר שלו מיין קאמפף. שאותו הוא כתב בבית הסוהר. הדבר הזה שהוא שונא יהודים. וצריכים, הוא לא כתב להרוג, שלא תהיה טעות. הוא כתב צריכים לסלק אותם. איך הוא אף פעם לא אמר? לסלק אותם. ובהתחלה היו כל מיני פתרונות של הגליה וכדומה שלא ניכנס אליהם עכשיו. אבל מה היה בסופו של דבר כולנו יודעים. איך הדבר היה? בוצעה עבודה שהיא שייכת לתחום של עמלק, לתחום של השטן. כמו שהיה בתקופת המן, להשמיד, להרוג ולאבד מנער ועד זקן, תא ונשים. וכל זה בוצע מכוחו ובהשראתו של השטן הזה. השטן הזה. אחד החוקרים הגדולים, אברהרד יקל, גם הוא פרופסור להיסטוריה שמחפש את כל הפתרונות לשאלות שאנחנו הצגנו. היטלר בכל תולדותיו, החל במיין קאמפף הראשון, כלה במיין קאמפף השני, הוא יוצא נגד היהודים בטענה שהם הקימו את הקומוניזם ואת הכפירה באלוקים. והם אלה שהרסו כרגע את רוסיה והרגו שם 30 מיליון רוסים. מי היהודים? מרקס, קרל מרקס, הוא אבי האידיאולוגיה הקומוניסטית. טרוצקי הוציא את הדברים לפועל. וכעת הם רוצים לחסל את גרמניה. באותן צורות. זה למעשה המוטו שלו. זה המוטו. אבל בדרך של הביצוע ושל ההנהגה, כמו שציינתי, אנחנו רואים התנהגות שהיא לא אנושית. הוא בנה לעצמו בית, הוא בכלל לא היה גרמני, הוא היה אוסטרי. קראו לזה כן הנשרים. כן הנשרים. הנביא אומר, שוכני בחגבי הסלע, תפסי מרום גבעה, כי תקביע כנשר, כי נחה משם הורידך נאום השם. כותב הפרשן מלבים, מקומך מבוצר עם מצד חוזקו שהוא בחגבי הסלע, באמצע הר. ואם מצד רום מקומו, איך קראו למפקדה שלו, כן הנשרים? בדיוק כמו שכתוב בנביא. אתה חופשי מרום גבעה. זה הר גבוה מאוד. והייתה מעלית מלמטה בתחתית ההר, שרק בודדים זכו לעלות למעלה.
וזה יאמור להיות אותו משכן של אלוהים. מי שקרא פעם יודע שחירם מלך צור עשה את זה, גם עשה לו כזה רקיע וטען שהוא אלוהים. מי שזוכר, פרעה אמר לי יאורי ואני עשיתיני, כמו שכתוב בנביא יחזקאל. כלומר, היו כבר בעבר אנשים בעלי תפיסה דומה שהם אלוהים. אומר הנביא, אומר הקדוש ברוך הוא להיטלר, גם אם תגביה קיניך משם אוריתך, נאום השם. כלומר, אם נבוא לסכם את הדברים, הייתה כאן מלחמה, אותה מלחמה, מלחמת העולם השנייה, אותה מלחמה של היטלר עם אח שמו, בעמי תבל האחרים, ובראש וראשונה כוון הדבר נגד היהודים. זאת המלחמה של שני כוחות, של הכוח הטוב והכוח הרע שקיימים בעולם. כוח הטוב וכוח הרע. הכוח הרע מצא בקרבו של היטלר את המנוחה שלו, את הנשא. אני לא בא לפתור את היטלר, שלא תהיה טעות, שהוא לא היה אשם. לא. כי בדרך שאדם רוצה מוליכים אותו. שלא תהיה טעות. ומגלגלים זכות לידי זכאי. וחובה להתחייב, לכן הדגשתי לכם קודם. כשהוא היה עוד צעיר. צעיר. הוא ישב בבית הסוהר בגלל ניסיון לעשות מרידה נגד השלטון בגרמניה. שם הוא כתב שהוא רוצה לסלק את היהודים עם הצערה הכי גדולה בעולם. ואני לא רוצה להקריא לכם אפילו את כל הכינויים שהוא כותב שם על היהודים, את כל הביטויים. כלומר, מרצונו החופשי, אותו אדם מסכן, חדל אמצעים, חדל ממון, חדל השכלה, חדל דעת, יושב ופנטז איך הוא מחסל את היהודים. אז כשניתנה רשות לשטן, רבותיי, ואמרו לנו חז"ל במסכת בבא קמא, כיוון שניתנה רשות לשטן, שוב אינו מבדיל, זוכרים, בין טוב לרע. ניתנה רשות. כשניתנה רשות לשטן, ולמה היא ניתנה? מסיבה פשוטה מאוד. כתוב בתורה בפרשת גם כי תבוא וגם בחוקותיי, שאם ישראל חוטאים ומורדים בקדוש ברוך הוא, אז הם למעשה ממליכים את המלך השני. יש מושג שנקרא כיסא הכבוד, שמעתם ודאי. אבל דעו לכם רבותיי, יש גם לשני כיסא כבוד. גם לסטרא אחרא יש ממלכה. והוא נקרא בספר קהלת מלך זקן וכסיל. הסטרא אחרא. אז בשעה שישראל מקבלים מלכותו יתברך, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם, אז מתקיים כי לשם המלוכה הוא מושל בגויים. אבל אם ישראל פורקים מלכותו יתברך, הם למעשה גורמים עליית הסטרא אחרא. ומי שרוצה, יראה את הדברים באריכות ובברירות במשנתו של רבי משה חיים לוצאטו, זכותו יגן עלינו, הרמח"ל. זה מופיע בקונטרס, אחרי ספר מסילת ישרים, קונטרס שנקרא דרך עץ החיים. שיש מצב של ישראל, תנו עוז לאלוקים, נותנים כוח לכוחות הטובים, ויש גם מצב הפוך, שנותנים כוח לסמך מם, נותנים כוח לצד השני. הווה אומר, הדבר תלוי בנו, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. הדבר תלוי אך ורק בעוצמות של כלל ישראל. וכאן אנחנו עדים שלאחר תקופה ארוכה
שהתחילה בערך ב-1770, שהיא נקראת תקופת ההשכלה, של פריקת עול, של התבוללות, של התנצרות, השטן מקבל כוח. ואז הוא צריך מישהו שמוכן לחסן אותו. הוא צריך מישהו שמוכן לחסן אותו. וכשהיטלר, אותו מלך אביון, כתב ואמר שהוא מוכן להיות המוביל, הוא מוכן להיות האחסנאי שיחסן את המלך אביון, את המלך זקן וכסיל, אז זה מה שהתרחש. זה מה שהתרחש, אלה לא כוחות אנושיים. כי ברמה האנושית ראיתם, רבותיי, הייתם בצבא, מה זה ממקף? סך הכל 10 אנשים, כמה יש לו? ושם יש חוות דעת מקצועית שאין לו כוח להניג 10 אנשים. אז איך הוא הניג 100 מיליון? ולא 100 מיליון פרימיטיבים בורים באיזה אפריקה או אני יודע איפה. הוא הניג את האומה הכי חזקה, הכי משכילה, הכי מלומדת. זה לא דבר שהדעת סובלתו. אלא לכן ציטטתי לכם מקצת מן הדברים, רק מן מקצת. של אנשים שהיו איתו בקרבה, שהיה כאן כוח אחר לגמרי שנכנס אל תוכו. בספרות העולמית מוכר מושג מחר נשמתו לשטן. אולי נתקלתם בספרות דבר כזה. מחר נשמתו לשטן. זה מייצג מושג של אדם שמוכן להיות המוביל של השטן. ויש מציאות כזאת. וכאן היא קיבלה את הביטוי, את הקשר, את ההתחברות. סוס ורוחבו. סוס ורוחבו. כמו שאנחנו רואים אצל פרעו, שאומר, מי זה אלוקים? אני לא מפחד לצאת נגדו. כל זה אנחנו קוראים בתורה, באותה התמודדות שמשה בא לפרעו וכל המכות, עד שפרעו תובע. כי פרעו אמר, אני אלוהים. לי אורי ואני עשיתיני. היטלר חי באותה הרגשה, פועל באותה הרגשה, אבל אנחנו רואים אותו תוצאה. עומדים מיליונים, עומדים מאות אלפים, מופנטים. הוא שולח מיליונים להילחם, והם נלחמים, בעד מה? בעד האלוהים הזה. הם לא יודעים למה, ולא יודעים בשביל מה. ויומדים שהעסק עבוד. יש לנו עדויות, יש לנו מכתבים, של החיילים והמפקדים והגנרלים. וכל גנרל שלא מילא בדיוק את ההוראה, לא היה חופש דיבור בכלל. תוך 10 דקות הוא לא גנרל, לך מכאן. לא, לא צריך ועדה, לא ועדת חקירה, מעכשיו לעכשיו. יאללה, קח את המזוודה, קח את המדים, לך, מעכשיו אתה גנרל, קדימה. אין דבר כזה בעולם ולא היה. ניסו להרוג אותו. יותר מ-15 פעם ניסו להתנקש בו, מי הגנרלים הכי קרובים. שמו לו פצצות. הם ראו שהוא מחסל את גרמניה. היו לו ניסים אותות ומופתים, הוא ניצל מכל ההתנקשויות, רבותיי. וכמובן שכל אלה שניסו לחסל אותו, מיד הוצאו להורג כולם, בלי סנטימנט. איך זה? איך? כי זה השטן בהתגלמותו. הוא שנכנס בו. אלה נורמות אנושיות והגיוניות. תופעה חד פעמית בתולדות ההיסטוריה הקדושית. ולמה הקדוש ברוך הוא סיבב את זה? כדי שאנחנו נראה שזה יד השם.
עד היום אין הסבר איך הוא הרג את, כמו שאמרתי לכם, 70 אלף איש במתת חסד. אני מסביר את זה. היהודים שאוימו על ידו לא פעם ולא פעמיים, חשבו שאולי זה ככה סתם איומים. אני אראה לכם מאמר מערכת של עיתון הארץ, מהיום שהיטלר עלה לשלטון, כאן בישראל. והם כותבים ככה, תעזוב. כל מה שהוא כתב במיינקאמפ, כל מה שהוא נאם נגד היהודים, זה רק היה כדי לקבל קולות של המונים. אבל מעכשיו שהוא נהיה קנצלר, הוא ישתנה לגמרי, הוא יהיה איש טוב, הוא ישכח מכל השנאה ליהודים, סך הכל כל הכלכלה של גרמניה והמדע הגיוס על היהודים. זה כתב העיתון לאנשים חושבים. מי שרוצה לראות את העיתון בספרייה הלאומית של האוניברסיטה, אני ראיתי, יש לי את זה. יש לי. כי ככה אמר ההיגיון. כמה השכל. יותר נכון האינטרס, דעו לכם רבותיי. אם היטלר לא היה מגרש את המדענים, את הפיזיקאים והמתמטיקאים היהודים, חצי שנה אחרי שהוא עלה לשלטון, הייתה לו פצצת אטום. איינשטיין היה בגרמניה בשלבים הסופיים של בניית פצצת אטום. מה שהיטלר גירש אותם מגרמניה, זה מנע ממנו את הפצצת אטום. ולכן האינטרס הגרמני דווקא היה אומר שישארו. אבל זה לא היה. כי לא פרק על לא היגיון, לא דעת ולתבונה. אולי היה לו את הדברים האלה. לא היה לו. לכן כמו שבכל הדברים העיתון של האנשים חושבים טועה, גם כאן הוא טעה. כי זה לא היה בתחום הדעת והתבונה, אלא גזרה אם מלפניי קבלוה. נתן כאן גזרה משמיים. שהרע שקיבל את העוצמה ימצא לעצמו שליח. מושתל מה שנקרא. זה מה שמתארים כל אותם אנשים קרובים, וזה מה שיוכל לראות כל אחד מכם אם הוא יצפה בו עכשיו כשהוא נועם לפני 200-300 אלף איש. אנשים עם מדים, צבא לפני שיוצאים לקרב, אתה רואה תורים, תורים ארוכים מספור. אתה רואה צבא אדיר שצועד וכולם עומדים ככה מאופנתים. מאפיר, בדברים חסרי טעם והיגיון. חסרי רטוריקה ושפה. כי מה זה? זה הכוח של הטומאה. כוח של הסתרה. נסכם רק זאת. אנחנו אומרים בהלל את הפרק מתהילים. מאת השם הייתה זאת היא נפלט בעינינו. ואני אומר שאפשר לקרוא משוואה גם משמאל לימין. היא נפלט בעינינו כי מאת השם הייתה זאת. הקדוש הוא סידר זאת שכל אחד יבין שזה לא תבונת אנוש ולא מעשה אנוש. זה גולם חסר דעת ותבונה ששימש כלי בידי השטן לעשות את המעשה הרע והנורא ביותר בהיסטוריה.